יש לי פה 5 מוצרים מנצחים שכל בחורה צריכה שיהיה לה בבית, אוקיי? זה 2 סרומים ליום, 2 סרומים ללילה, ולחוט אחת שאת יכולה להשתמש בה גם ליום וגם ללילה. זה הוויביד, הוורי ברי, הסופט בריז ליום, וללילה את הדארק מאטר, את הנינג'ה עם הסופט בריז. הסוד הוא שבלילה אנחנו הורסים וביום אנחנו בונים. בלילה אני רוצה להיפטר מכל מה שאני רוצה להיפטר ממנו מהפנים, בין אם זה כתמים, כמטוטים וכו', וביום אני רוצה לתת לאור את כל מה שהוא צריך כדי להיבנות מחדש שיהיה מהמם. אז אלה הם הפתרונות. הדארק מאטר יחד עם הנינג'ה בלילה, הוויביד והוורי ברי ביום, שיקום אולטימטיבי, הרס חזק ועוצמתי, סופט בריז מככב מעליהם בתור השומן והפפטידים שעוטפים את כל הדבר הזה, תענוג לאור.